זה סרטון הצגה והסבר של בית הנופש והאירוח הפרטי עם החצר הגדולה ברחוב דוד שמעוני 18א במרכז קריית שמונה. אנו כעת על רחוב דוד שמעוני, כ-200 מטר אווירי מתחת לשוק ולשדרות תל חי. אנו רואים את השילוט של בית מספר 18א, נכנסים עם הרכב שמאלה באבן המשתלבת ומיד כאן ימינה לחניה שבחצר הבית. החניה הקרובה לבית היא גם חצי מוצלת בין שני עצי התפוזים האלו, ואפשר לחנות כאן עוד רכבים בצד שמאל. בצד ימין יש לנו חבל כביסה, שם זה הכניסה הרגלית. ניכנס לפרגולה. כאן יש מאוורר תקרה, שולחן גדול לישיבה, הכניסה לבית, זה הסלון. יש פה מזגן, בבית יש 3 חדרי שינה. בחדר הראשון יש 2 מיטות חבר שנפתחות ל4, גם מזגן, מאוורר תקרה, פינת משחק לילדים. יש מזגן גם בסלון. המטבח מאובזר קומפלט עם כלי בישול, כלי חשמל, כלי הגשה, כולל חד פעמי, מקלחת שירותים. יחידה בבית. החדר השני זה חדר מעבר, הספה הזאת נפתחת לשניים, כאן יש כוננית מצעים ושולחן קפה. החדר השלישי חדר הורים, מיטה זוגית, מזגן ועוד מיטת יחיד. בואו נצא החוצה, נראה את החצר האחורית שבה יש זולת ספות לישיבה וגם נדנדה נחמדה. זה חדר הכביסה, ניתן גם לחבס כאן. שולחן פינג פונג מקצועי וגם מגרש קטן לילדים וכדורסל. אז אם נסכם, יש בבית 5 מיטות שנפתחות ל9, 3 חדרי שינה וסלון, פרגולה סגורה וגדולה, חצר גדולה. בתחילת הרחוב יש גם את בריכת מעיין הכורדי של עין זהב. פרטים מלאים יש באתר של הבית, כולל יומן זמינות. תודה רבה, להתראות.